שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה, משמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר, השיר העם המקסים, לא ביום ולא בלילה. זה שיר שאצלי בבית כבר הפך לשיר ערס לשני ילדיי. לא ביום ולא בלילה, חרש אצלי עטיילה, לא בהר ולא בבקעה, שיטה עומדה שם עתיקה. והשיטה בוט רחידות, ומגידה היא עתידות. את השיטה אשאל אני, מי ומי יהי חתני? ומאין יבוא שיטה, המפולין? אם מיליטה. הבמר כבר יעבור שבילו? אם במקלו? ובתרמילו? ומה יביא לי שילומים? חרוזי פנינים עם אלמוגים? ומה תארו? צח עם שחור? על מנעו עם עודו בחור? שמזקן שיטה טובה? אז לא אשמה, אז לא אווה, אומר לאבי, אמי תני, וביד זקן, אל תתנני. לרגליו ופול ואש כאן, אך לא זקן, אך לא זקן.